תביא את הכסף. נו, בשביל מה אתה עובד? אתה לא רוצה לדבר? זו הזדמנות אחרונה. טוב, אתה הבאת את זה על עצמך. פוס. לא, ככה. אתה זוכר למה אני קביים? טוב, בסדר. הלו. לא? כן, מה קורה? מצוין, מה נשמע? סבבה. אתה שומע? אני ונועם צריכים ללכת, אז אתה יכול אתה וליאל לבוא להחליף אותנו פה? תקשיב, יש לנו קצת בעיה פה, אנחנו לא יכולים כל כך פה. שמע, אבל זה משהו ממש דחוף, אנחנו צריכים ללכת לביג, לעשות איזה משהו. אתה יודע, יש קצת לחץ פה, אתה יודע, כאילו, נו, אתה וליאל, נעשו טוב, אותו. יאללה, סבבה, מתי אתה שנגיע? בשבע ורבע תהיו אצלנו, סבבה? אוקיי. יאללה, ביי. טוב, אז הולכים כמו שקבענו? לאן, לביג? דיברתי איתם שהם אמרו להחליף אותם. מי באים להחליף? נו וליאל, דיברתי איתם כבר מקודם. מתי הם אמורים לבוא? סגרתי גם על 7:15 שיהיו פה. מה השעה עכשיו? טוב, נו מה, חברתם? טוב, אל תדבר. לא בא לי! כן בא לי. לא בא לי! כן, מה לי? לא בא לי! כן בא לי, לא בא לי, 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 כן בא לי, לא בא לי. יאללה, תגעו כבר, שבו בשקט! מי שם? נו וליאל הגברים. ביי, מה זה?